שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על עוד היבט בנושא של טיפול בהתנגדויות, מסע ומתן, מנסים לשכנע מישהו להסכים למשהו, ויכוח בין אנשים. ובגדול מי שיבדוק יראה שיש שלוש דרכים איך אפשר להתמודד ברמה הלוגית, שלוש דרכים איך אפשר להתמודד עם מישהו שלא מסכים איתך ואתה רוצה שיסכים איתך. מישהו אומר לך עכשיו יום, אתה רוצה להגיד לא נכון, עכשיו לילה. בקיצור, שלוש דרכים איך אפשר להסתכל על הדבר הזה. עכשיו, יש, לפני שאני מסביר את השלוש דרכים, צריך לשים לב שיש פה עוד שתי וריאציות. חלוקה אחת זה מקרה שאנחנו רוצים להראות לבן אדם השני שהוא טועה. זאת אומרת, יש לנו אינטרס שהוא יצא בתחושה שהוא טועה. יש מצבים שאנחנו רוצים שהבן אדם השני ירגיש שהוא טועה. למה? כי אנחנו רוצים להשפיל אותו, רוצים לבלבל אותו, רוצים לזעזע אותו, מה שזה לא יהיה, רוצים להראות לו שהוא טועה. לעומת זאת, יש מצבים שאנחנו, אין לנו עניין להראות לו שהוא טועה, יש לנו עניין להראות לו שאנחנו צודקים, ליצור איתו הסכמה. עכשיו, בהנחה שאנחנו רוצים להראות לבן אדם שהוא טועה, אז נעשה הכל כדי להראות לו שהוא טועה. אבל בהנחה שאנחנו רוצים, שאין לנו עניין בלהראות לו שהוא טועה, אלא יש לנו עניין בלהראות לו שאנחנו צודקים וליצור איתו הסכמה, אז בעצם עכשיו זה מתחלק לשלושה חלקים. כשמישהו אומר, כשמישהו טוען טענה, דרך אחת שאפשר להתייחס לזה היא להגיד לו לא נכון, אתה טועה. מה אמרת? עכשיו יום? לא נכון, עכשיו לילה. זהו. דרך אחת זה להגיד לו אתה טועה. דרך שנייה היא להגיד לו, אני מבין שמש, אני מבין כן לגלות אמפתיה כלפי מה שהוא אומר. תראה, אני מבין שאתה אומר שעכשיו יום, אני מבין שאתה חושב שעכשיו יום, כי קודם, לפני שעתיים שהיית בחוץ, היית שמש ואין לך שעון ואתה לא יודע כמה זמן עבר, אבל שתדע לך שעכשיו לילה. זאת אומרת, בעצם אנחנו אומרים לו, הטענה, האסטרטגיה הראשונה הייתה להגיד לו, לא נכון, אתה טועה, לשלול את מה שהוא אמר ב-100%. האסטרטגיה השנייה אומרת, תסכים למה שהוא אמר, תביע אמפתיה, אפילו תראה לו למה אתה חושב שהוא מבין, למה אתה חושב שהוא חושב את מה שהוא חושב, אפילו כאילו תנמק, כי גם פה אפשר להגיד לבן אדם, תראה, אני מבין שאתה חושב ככה, אבל זה לא נכון. אבל אם מקצינים את זה יותר, אז תראה, אני מבין שאתה חושב ככה, כי ככה וככה, ובאמת יש היגיון להגיד כי ככה וככה כמו שאתה חושב, אבל זה לא נכון כי טענות אחרות. אוקיי? אז בקיצור יש, איך שאמרתי, אפשרות אחת להגיד לו לא נכון, אתה טועה, אפשרות שנייה להגיד לו, אני מבין שאתה חושב שככה וככה, בגלל שככה וככה, ובאמת מההיבט הזה אתה צודק, אבל זה לא נכון כי 4, 5, 6. והאפשרות השלישית היא, שהיא בעצם האידיאלית, היא הולכת ככה. כשמישהו טוען טענה, אז בעצם אנחנו לא נגיד לו שהוא טועה, אנחנו לא נגיד לו שיש אפשרות לחשוב שהוא צודק ואף על פי כן הוא טועה, אנחנו נגיד לו שהוא צודק, אבל הוא צודק רק במקרה אחר, ובמקרה שלנו זה לא רלוונטי. זאת אומרת, אתם לדוגמה נגיד בן אדם יגיד, עכשיו יום, ונגיד שאנחנו רוצים להגיד לו שעכשיו לילה, נגיד לו נכון, עכשיו יום במדינה אחרת. אבל פה עכשיו לילה. זאת אומרת, השאלה היא בסופו של תהליך, הבן אדם השני עם איזה חוויה הוא יצא. האם הוא יצא עם חוויה שאמרו לו שהוא טועה? האם הוא יצא עם חוויה שאמרו לו, תראה, אנחנו מבינים למה יש היגיון במה שאתה אומר, אבל אף על פי כן זה לא נכון ולכן אתה טועה? או, אתה לא טועה בכלל, כל מה שאמרת זה נכון, אבל אתה צודק במקרה שככה וככה. אבל במקרה שלנו זה לא רלוונטי. ואז בווריאציה השלישית הזאת, הבן אדם לא יצא עם תחושה שהוא טועה. עכשיו, זה כמובן ברור שאם הבן אדם מתעקש, אומר, לא, אני אומר שכרגע, פה, כאן ועכשיו, באופן מוחלט, ללא צל צילו של ספק, עכשיו יום. ועכשיו לילה, אין מה לעשות, צריך להגיד לו, לא נכון, אדוני, אתה טועה. או להגיד לו, אני מבין שאתה חושב ככה, כי ככה וככה, אבל זה לא נכון, אתה טועה. אבל בגדול, הלוגיקה היא לקחת את מה שהבן אדם השני אמר, ולשלול את מה שהוא אמר, אבל לא לשלול בצורה מוחלטת, לא להגיד לו לא נכון, כל מה שאתה אומר זה לא נכון, לא לשלול בדיעבד, זאת אומרת לא להגיד לו, אני מבין שאולי אתה חושב ככה, אבל ככה וככה, אלא לשלול את מה שהוא אומר על ידי שהופכים את מה שאותו בן אדם טען לסובייקטיבי. מה זאת אומרת לסובייקטיבי? אומרים לו תקשיב, מה שאתה אומר זה נכון, אבל זה רק ביחס לככה וככה. במקרה שלנו זה מקרה יוצא דופן, זה מקרה אחר, זה מקרה שבו לא רלוונטי מה שאמרת. עכשיו, הניסוח לא רלוונטי הוא קצת בעייתי, כי הבן אדם מרגיש שהוא אמר משהו לא רלוונטי, אבל בגדול אני מנסה להעביר את המסר
שבסופו של דבר, בווריאציה השלישית, בצורה השלישית, אנחנו לא אומרים לבן אדם על הטועה, אנחנו אומרים לו, אתה צודק, נכון, אבל פה יש מקרה אחר. בן אדם אמר, שדדו אותי. אחד, לא נכון, לא שדדו אותך. שתיים, כן, אני מבין שאתה חושב ששדדו אותך, כי לא מצאת את הארנק, תראה הוא בכיס השני שלך. שלוש, נכון, שדדו אותך, אבל זה לא קשור אליי. כאילו. עכשיו, מה אני בעצם, אני אגיד, שימו לב, שבקצה האחד זה להגיד לבן אדם אתה טועה מכל וכל, כל מה שאתה אומר זה שטות מוחלטת, אין בזה שום היגיון, ולא רק ש... וזה לא נכון בשום מקרה. אחד, זה כל מה שאמרת זה לא נכון. באמצע, בווריאציה השנייה, אנחנו אומרים לו, מה שאמרת זה נכון מהיבטים מסוימים, אבל בפועל זה לא נכון עדיין בשום מקרה. בווריאציה שלישית אנחנו אומרים לו, מה שאמרת זה נכון, במקרים מסוימים זה נכון, במקרה שלנו זה לא נכון. ולכן, בהקצנה של זה, אז אם אנחנו נלך עוד פעם לאופציה הראשונה, אז האופציה הראשונה היא גם אומרת, כל מה שאמרת זה לא נכון, זה לא נכון ואפילו אין שום אפשרות לחשוב שזה נכון, ולא רק שאין שום אפשרות לחשוב שזה נכון, אלא בשום מקרה אין אפשרות לחשוב שזה נכון. ולעומת זאת, אם אנחנו רוצים לרכך את זה, אז מה שאמרת יש אפשרות לחשוב שזה נכון אבל זה לא נכון, או מה שאמרת זה נכון אבל רק במקרים מסוימים, במקרה שלנו זה לא נכון. עכשיו, כל מה שהסברתי עכשיו זה נכון לגבי מקרה שבו אנחנו רוצים ליצור הסכמה עם הבן אדם ואין לנו עניין להראות לו שהוא טועה. יחד עם זאת, יש מצבים שבהם זה בדיוק הפוך. יותר מאשר חשוב לנו שהוא יסכים איתנו, חשוב לנו שהוא יבין שהוא טועה. ולכן יש שלוש דרכים להראות לבן אדם שהוא טועה. הדרך אחת זה להגיד לו, תראה, אתה צודק במקרה אחר, לא במקרה שלנו. הדרך השנייה היא להגיד לו, אני עכשיו מסביר את כל האפשרות הפוך. אז הדרך הראשונה זה להגיד לו, תראה, נכון מה שאתה אומר זה נכון, אבל זה לא רלוונטי כאן. הדרך השנייה היא להגיד לו, מה שאתה אומר, אני מבין את ההיגיון של זה, אבל אתה טועה. והדרך השלישית אומרת לו, אדוני, אתה טועה, זה לא נכון, אין בזה שום היגיון, זה אף פעם לא היה נכון, זה אף פעם לא יהיה נכון, בשום מקרה כלשהו. וצריך לשים לב שאם רוצים להראות לבן אדם שהוא טועה, אם לדוגמה יש ויכוח בין שני אנשים, אנחנו רוצים להראות שהבן אדם השני טועה באופן מוחלט, אז אסור, זה בדיוק הפוך. אז אסור לנו להגיד לו, אתה יודע, אתה צודק, אבל כרגע זה לא המקרה. לא, זה לא טוב, כי אסור שבראש שלו שהוא יחשוב שהוא צודק. אסור שמי שנמצא סביבנו ישמע את המילים, אתה צודק במקרה שאין, הוא לא צודק. עכשיו, לא רק שזה אסור, האפשרות השלישית, גם האפשרות האמצעית שאומרת, תגיד לו, אני מבין את ההיגיון שלך, אבל אתה טועה, גם זה אסור. כי אין היגיון למשהו, אומר, אנחנו רוצים להכפיש אותו, להגיד מה שאתה אומר, זה טועה, טעות מוחלטת. ולכן אנחנו נלך לאופציה השלישית. אז האופציה השלישית אומרת, אדוני, כל מה שאמרת זה לא נכון, אין בזה שום היגיון, זה כל כך לא הגיוני שבקושי אני מבין בכלל את מה שאמרת, זה פלא, בכלל הצלחתי להבין את חוסר היגיון שלך, אפילו כדי להגיד שהוא לא נכון, הייתי צריך להתאמץ להבין מה אמרת. אין בזה שום היגיון, זה אף פעם לא היה הגיוני. זה אף פעם לא נכון, זה לא יכול להיות נכון, זה לא נכון בשום הקשר, רק מחוץ לשכל אולי מה שאתה אומר זה נכון, אבל בשכל זה בכלל לא יכול להיות נכון, ולכן שימו לב לשני הקצוות. בקצה אחד, אנחנו מראים לבן אדם שהוא טועה, המחויב, המהות זה להראות לו שהוא טועה. טועה פירושו, תמיד טועה, מכל היבט טועה, אין שום אפשרות לחשוב שאתה צודק, ואין שום מקרה שאתה יכול להיות בו צודק. דיינו מוחלט, בהחלט אתה טועה. ואפילו זה שהבנו מה אמרת, גם זה עצמו נס גדול, כי זה טעות כל כך גדולה, שאפילו להבין מה אמרת, גם זה לא ברור כל כך איך הצלחנו. שזה דרך אגב, מה המוסגר, אם מישהו אומר לך שאתה טועה, תגיד לו, אבל הבנת את מה שאמרתי, נכון? יפה, אבל אם זה טעות מוחלטת, איך הבנת את מה שאמרתי? מה, אתה טיפש? לא, זאת אומרת שיש בתוך ההיגיון שגורם לך לחשוב שמה שאמרתי זה נכון, אחרת לא יכולת להבין את זה. גם פה יש היבט מסוים, אפילו כדי להגיד למישהו שהוא טועה, צריך להבין את מה שהוא אמר. בשביל להבין את מה שהוא אמר, צריך לחשוב שהוא צודק מהיבט מסוים. כי אם מה שהוא אמר זה טעות מוחלטת, אז אתה לא מבין מה יש להגיד בכלל שהוא טועה, לא הבנתי מה הוא אמר. כשמישהו אומר משהו לא ברור בכלל, אין אפשרות להגיד לו אתה טועה, כי לא הבינו מה הוא אמר. עכשיו, טעות מוחלטת, אם היא מוחלטת, אז אין אפשרות להבין מה אמרו, כי היא מוחלטת. אם יש אפשרות להבין מה, אם יש אפשרות להבין מה הבן אדם השני אמר, כדי להגיד לו שהוא טועה, יש בזה איזה היגיון, כי אם הבנת אותו, זה אומר שזה לא 100% לא הגיוני, כי דבר שהוא 100% לא הגיוני, אתה לא אפילו, אין אפשרות להתייחס לזה. אוקיי, זה אבל נושא אחר, היבט אחר.
אז בכל מקרה, אם רוצים לשלול את הבן אדם ב-100%, אז מה שאמרת זה לא נכון בשום מבין, בשום הקשר, בשום וריאציה, לא מלכתחילה, לא בדיעבד, בשום מקרה זה לא יכול להיות נכון, לא היה נכון, לא יהיה נכון, ולא יהיה נכון, ולא נכון וכו' וכו'. אם אנחנו על האמצע, אז אנחנו אומרים לו, תקשיב, אנחנו מבינים שמה שאתה אומר זה אולי נכון, כי ככה וככה, אנחנו מבינים את ההיגיון בזה שתחשוב שאולי זה נכון, אבל זה לא נכון כי ככה וככה וככה, וזה לא נכון בשום מקרה, בשום אירוע וכו' וכו' וכו'. האפשרות השלישית הכי עדינה, שבה המהות היא להשיג הסכמה עם הבן אדם בלי לשלול את מה שהוא אומר, האפשרות הכי עדינה היא להגיד לו, תקשיב, מה שאתה אומר זה נכון, אבל זה נכון ביום כזה, בשעה כזו, בתאריך כזה, זה נכון בכל המקרים חוץ מהמקרה שלנו. שימו לב, גם פה יש שני קצוות. קצה אחד זה להגיד לו, תקשיב, כל מה שאתה אומר זה נכון, אבל רק אם, או רק במקרה שזה נכון, אני לא שולל את מה שאתה אומר, מה שאתה אומר זה נכון, אבל זה נכון רק אם, רק במקרה ש... אפשרות שזה, להגיד לו כאילו כמו תמיד זה לא נכון, אבל זה נכון רק אם. אפשרות נוספת זה הפוך. כל מה שאתה אומר זה נכון, תמיד רק אם לא. הראשון היה, כל מה שאתה אומר זה נכון, רק אם. דיינו, אם זה לא ככה זה לא נכון. האפשרות השנייה אומרת, כל מה שאתה אומר זה נכון, רק אם לא. ופה יש מקרה יוצא דופן שבו זה לא חל. הבנו? שני קצוות. אחד, תמיד אתה טועה, אבל מה שאמרת זה נכון במקרה יוצא דופן כזה וכזה. או תקשיב, כל מה שאתה אומר זה נכון, זה אפילו תמיד נכון, זה תמיד היה נכון, אבל פה יש מקרה יוצא דופן, פה זה לא רלוונטי. בקיצור, זה שני הקצוות, ושלא יעבדו עליכם בהצלחה.